ההזדמנויות של פוקס בעצם זה הטמעת המותגים החדשים שהיא רכשה. היא נכנסה לתחומים שהיא לא הייתה בהם פעילה בעבר, כגון הנהלה באמצעות צ'ארלס אנד קית ומוצרי ספורט באמצעות נייקי. פוקס לדוגמה לוקחת חנויות קטנות כמו שיש היום לנייק ומגדילה אותן, מכניסה מגוון של מוצרים ובאמצעות כך בעצם מייעלת את החנויות ומגדילה את הרווחיות. ההתרחבות של פוקס בעצם, פתיחת החנויות המסיבית שלה והגדלת המגוון והמותגים שהיא מחזיקה, בעצם תיתן לה המשך יתרון לגודל, שיפור במערך הרכש והלוגיסטיקה והתייעלות תפעולית בעתיד.